שלום, אנחנו נדליק היום נר חמישי של חנוכה. קוראים לי הרב אנדי סאקס, מזכ"ל כנסת הרבנים בישראל בתנועה המסורתית. כמובן בחנוכה אנחנו חוגגים את הניסים, נס פך השמן ונס ניצחון של המכבים. אבל לא מזכירים בכלל את הניצחון של המכבים בתלמוד. אפילו חגיגת חנוכה הייתה כל כך מינורית שבית הלל ובית שמאי לא ידעו אם להדליק נר אחד ולהגיע לשמונה או ההפך. והיו גם הרבה נזיפות בחגים. היוונים הזהירו את היהודים לא לקיים את הפולחן, המכבים הזהירו נגד התבוררות. שוב פעם השנה אנחנו עם כל מיני הזהרות לחנוכה, לעטוף מסכה, לרחוץ את הידיים וכו'. עכשיו, מה קורה עם בן אדם שעובר ברחוב בחנוכה ללא מסכה? האם עלינו לנזוף בו? האם אנחנו צריכים להגיד משהו? יש חובה לפי התורה, הוכח תוכיח את עמיתך. אז מה עושים? לפי גישה אחת בתלמוד, אנחנו צריכים לבקר אותו בן אדם. אפילו לבקר אותו פעם שנייה, לכן כפילות במילים, הוכח תוכיח. אבל יש גישה אחרת שאומרת, אם הבן אדם לא ישמע, או הוא יגיב בצורה אלימה, אז יש חובה, אפילו יותר ממצווה, אלא חובה להימנע מלהזהיר אותו. השנה אנחנו לקראת עוד נס, הנס של החיסון נגד השפעת הזאת. אבל קחו בחשבון, יש כאלה שאמרו, המכבים לקחו את הדברים לידיהם והם עשו את הניצחון. זה לא היה נס. אז יש אחרים שאומרים, החיסון זה לא נס אלא עבודת מדע וכלכלה, ולכן זה לא נס. אבל לפי שיטת הרמב"ן, אכן מעשי בני אדם זה הם ניסים. לכן השנה, כשאנחנו נברך את הברכות להדלקת נרות, אנחנו נברך לפי נוסח סידור ואני תפירתי של התנועה המסורתית, שעשה ניסים לאבותינו ואימותינו בימים ההם ובזמן הזה. חג אורים שמח.